זה אברקראפט, סדרת סורווייבל חדשה, ואני הצטרפתי אליה. המטרות שלי די מטורפות, וקרו דברים מטורפים, אז בואו נתחיל. אז מה קורה חברים? כאן גבריאל בסרטון חדש, והיום אנחנו בסדרה חדשה, אברקראפט. יש פה הרבה אנשים חדשים שאני לא מכיר חוץ מפרוג, אז בואו נלך לפגוש אותם, לחפש אותם. אז הסבירו לנו שבעוד 5 דקות התחיל מצוא את המטמון. אני חיכיתי 5 דקות וזה מה שקרה. חברים, כולם נראה לי בונים שם, יש שם, כולם בונים שם, ואני רוצה לבנות, אני חושב שם, אני רוצה לבנות שם טימי שלי, כי שמעתי פה שאנשים פה גריפרים, ויש אנשים לא נחמדים שאולי ירסו לי את הבייס אם אני לבנה שם, אז אני יכול לבנות אולי שם, יותר שם, ואני רוצה לבנות שם את הטים שלי כאן. אז חברים, אם יש... אוי, אני מת עוד שנייה. אז חברים, אם יש לכם רעיונות לטימים, לשמות של טימים, אז אתם מוזמנים לרשום בתגובות. אז הודיעו לנו שמציאת המטמון נגמר, ולא מצאתי שום דבר, אבל תראו מה קרה אחרי זה. הופלה, אוקיי חברים, תראו, השגתי כמה דברים, השגתי ספיר, אוקיי, זה חדש, אני לא מכיר את זה. השגתי איירון, 2 פיקקסים, הרבה אוכל, וחברים, נראה לי שעכשיו אנחנו נחפש מקום למצוא שנגור בו, אז בואו נעשה טיימלאפס. הנה, פילג'ר אאוטפוסט, פרוג. וואו. שוב, אז אחי, מה זה הפלוט הזה? די, משום מקום, מי שבא אליי את אמרי די בשאלה, וזה מה שביקשתי. כן, כן, בבקשה, בבקשה, אני יכול לשגרף בשאלה קטנה. let's go! פרוג! אז כן חברים, זה היה הסרטון של היום, מוזמנת בלייק, סאב פעמון, לפרוג, אתה רוצה קישור לערוץ, שאין לך? אני צריך לתת שאפו לטופלט שעורך את הטאמנייל, וכל היוטיוברים שהיו פה כנראה יהיו בקישור, אז תעשו להם סאב ויאללה ביי!